your party. בסדר גמור, בייבי. קר לך? אז שפריצו לך היום טונה של מים. כן, כן, קר לי, אני קופה. שנייה, רגע. הופה, שלא לך מגבת קטנה? חכה, לא מסתיר את פוקס, אחי. אבל זה מאוד גמור, אתה יודע, כאילו, גברי כזה. חזרת מן הקרב. חתמת, כאילו היית חתיכות תמיד, אבל נטע, אפשר כאילו, אני לא רוצה להרים שזה, תגיד שזה, אבל... די, עזור, מה? קוביות בבטן, וזה... טוב, זה בקטלוג, אבל נכנסת לכושר? כן. מה זה כלל? תזונה נכונה והתעמלות, זה היה אחלה. דוגמנות? כאילו, למה אתה צריך את זה? קודם כל זה השלמת הכנסה נחמדה. נעים, אחי. אתה בסדר? אני בא אליך. אני בא אליך, אם מתייחסים לזה כסוג של ז'אנר מסוים, ונותנים את הנשמה גם שם, אז זה עבודה לכל דבר. אפרופו עבודה, יוסי וג'אגר, ההצלחה היסטרית לא רק בארץ, גם בעולם. נכון? כן. זה היה גם בגרמניה ופסטיבל. זה היה בגרמניה, והיה כתוב בוורייטי אפילו ש... היה כתוב ביקורת על הסרט שיהודה לוי is recalling Robert De Niro in his younger years. בתוכנית הראשונה שלנו התקשרתי אליך ושאלתי אותך אם זה נכון שקיבלת $100,000 לפסטיגל, התעצבנת, בעיתונים עשו מזה אחר כך מטעמים. אני לא אגע עכשיו יותר בדולרים, אני אשאל את זה בשקלית. מה שאתה עושה? ברור את 50,000 שקל על הקמפיין הזה? כן? לא רוצה לדבר איתך, לא רוצה. נפתח! הוא מתחיל לתחקר אותי על הכסף! מה? זה נכון שאתה עושה 450,000 שקל? איפתח! איפתח! לא, כי אם אתה עושה 450,000 שקל, חשבתי שאתה יכול לתת לחלק מהכסף הזה, זה מה חשב? זה נכון שהוא עושה 450,000 שקל, אתה מבין את זה? זה יותר. מה, וזה נכון שאתה עושה יותר מאלברט, זוהר? מיליארד. באמת? מיליארד.